בסרטון זה אשתף משאבים חיוניים וטיפים שיעזרו לכם ללמוד ולהתכונן לבחינת ההסמכה AWS Certified AI Practitioner. היי, ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של AWS ישראל. אני אשר מרקס, מדריך ב-AWS, ואני עוזר לשותפים וללקוחות ללמוד על הענן ולהתכונן למבחני הסמכה. בסרטון זה אני אסביר על הבחינה AWS Certified AI Practitioner, ואחלוק איתכם אסטרטגיית למידה עבורה. אז בואו נתחיל בראייה כללית על כלל ההסמכות של AWS. נכון להיום, ינואר 2025, יש 12 הסמכות, הן מחולקות ל4 קטגוריות, Foundational, רמת הבסיס, בה נמצאת ההסמכה שנדבר עליה היום, ואיתה בקטגוריה יש את ההסמכה הפופולרית Cloud Practitioner. הקטגוריה הבאה היא Associate. בקטגוריה הזו ההסמכות מחולקות כבר יותר לפי תפקידים, ומומלץ לקחת אותן אחרי שיש קצת יותר ניסיון קודם. תוכלו למצוא כאן את Developer, Solution Architect, Data Engineer, Machine Learning Associate ו-CSOPS. בקטגוריה הבאה, Professional, יש שתי הסמכות, Solution Architect ו-DevOps Engineer. כאן המבחנים דורשים ידע יותר עמוק ומתקדם בנושאים שהכרתם ברמת האסוסייט. ההמלצה היא על ניסיון קודם של לפחות שנתיים. הקטגוריה האחרונה היא קטגוריית ה-Speciality, ובה אתם יכולים להתעמק יותר בנושא מסוים, כמו Networking, Machine Learning ו-Security. אז נחזור לרמת הבסיס. במשך תקופה ארוכה, Cloud Practitioner הייתה ההסמכה היחידה ברמת הבסיס, ובמחצית השנייה של 2024 הצטרפה הסמכה חדשה, AI Practitioner. הסמכת Cloud Practitioner היא רחבה, ומכסה מגוון שירותי יסוד שהם המבוא לענן של AWS. הסמכת AI Practitioner מתמקדת בבסיס לבינה מלאכותית, למידת מכונה ובינה מלאכותית יוצרת. בואו נדבר קצת על הבחינה ואחר כך אני אחלוק איתכם תוכנית למידה עבורה. דרך אגב, את כל הלינקים שאני מציג תוכלו למצוא כאן למטה מתחת לוידאו. אז נתחיל במטרת ההסמכה. ההסמכה הזאת היא חדשה יחסית, היא רצה בפורמט בטא, ברבעון השלישי של 2024, והיום היא זמינה בגרסה הרשמית שלה. ההסמכה בודקת ידע בבינה מלאכותית, למידת מכונה ובינה מלאכותית יוצרת. היא תעזור לכם לחדד את היתרון התחרותי שלכם, ולמצב את עצמכם לצמיחה בקריירה. הבחינה היא באורך מלא של 90 דקות, והיא מכילה 65 שאלות. אז מבחינת זמן צריכים להיות ממוקדים פה, ולשמור על קצב טוב. הערת צד, אני אראה לכם תכף טיפ איך תוכלו לבקש עוד 30 דקות תוספת זמן באופן קבוע לכל המבחנים שלכם ב-AWS, ואז יהיה לכם 120 דקות למבחן הזה, שזה כמעט 2 דקות לשאלה, זה תוספת זמן שמאוד מאוד עוזרת. אז מקהל היעד, אנשים שמכירים אבל לא בהכרח מפתחים פתרונות בשימוש AI, התפקידים יכולים להיות מגוון רחב של תפקידים, גם תפקידים טכניים וגם תפקידים עסקיים. אז למי הבחינה הזאת מיועדת? המועמד האידיאלי מכיר גם את טכנולוגיית ה-AI, אבל לא בהכרח בונה פתרונות בשימוש AI ו-ML. אבל שימו לב, אם אתם לגמרי חדשים לענן, וזו ההסמכה הראשונה שלכם, אני ממליץ להתחיל ב-Cloud Practitioner Essentials. אם אתם מעוניינים לעשות קודם את ההסמכה של Cloud Practitioner Essentials, חפשו פה למטה בווידאו לינק לוידאו נפרד עבור ההסמכה הזאת. אז איך הבחינה תעזור לי בקריירה? אם אתם במחירות, שיווק או ניהול מוצר, או אם אתם בתפקיד טכני, יש כאן מחקר שעשו בנובמבר 2023, שמראה שמעסיקים מוכנים לשלם מעל 40% יותר בשכר למועמדים עם ידע ויכולות בתחום ה-AI. נשמע טוב, אנחנו בעד זה. במה? הבחינה שונה מ-Cloud Practitioner. אז Cloud Practitioner היא בחינה רחבה, היא בודקת את המבוא לענן של AWS, והיכרות עם מגוון רחב של שירותים בסיסיים. ההבדל הוא שהסמכת AI Practitioner מתמקדת בבינה מלאכותית, למידת מכונה ובינה מלאכותית יוצרת. הנושאים האלה מטבעם קצת יותר מורכבים, אז קחו את הבחינה שמתאימה לכם יותר. אני ממליץ לעשות את שתיהן כדי לקבל מבוא חזק ליסודות של כל שאר ההסמכות. השאלה הבאה היא, מה ההסמכה הבאה שכדאי לעשות אחרי AI Practitioner? זו שאלה מצוינת, היא עולה הרבה, ואני רוצה לחלוק איתכם משאב חשוב עבור השאלה הזאת. לגבי מסלולי הלמידה, המסמך הזה יעזור לכם לתכנן את מסלול ההסמכות שלכם, בין אם אתם חדשים לענן או כבר מכירים את הענן.
ובין אם אתם בתפקיד טכני או בתפקיד עסקי. אני ממליץ לכם להוריד את המסמך, מסמך PDF שאני משתף פה כרגע, הוא יעזור לכם להבין מאוד מה מסלול ההסמכות המומלץ לפי התפקידים שלכם או תחום האחריות שלכם. לדוגמה, אם נסתכל על Solution Architect, אז מומלץ לי להתחיל ב-Cloud Practitioner, שזה קורס היסוד כהסמכה ראשונה, אחריה לעשות את AI Practitioner, Solution Architect Associate, Solution Architect Professional, ואם רוצים להתעמק, אז אפשר לעשות את Security Specialty. יש המלצת מסלול למגוון רחב של תפקידים, וזה ממש יכול לעשות לכם סדר, ולתת לכם מסלול הסמכות מומלץ עבור התפקיד שלכם, ותוכנית עבודה שנתיים קדימה. אז האתר הראשון שאתם צריכים להירשם אליו, אם לא נרשמתם עד עכשיו, הוא אתר ההסמכות. זה אתר ההסמכות, שבו תוכלו להירשם דרכו לבחינות, לנהל את מועד הבחינה, ולדחות אותו אם צריך. תוכלו לראות את היסטוריית ההסמכות שלכם, לגשת לבייג'ים דיגיטליים, וגם לגשת להטבות הקשורות להסמכות. בזמן שאתם נרשמים לאתר, אתם ממלאים את הפרטים האישיים שלכם ויוצרים פרופיל אישי. שימו לב לרשום את השם הפרטי ושם המשפחה, בדיוק כמו שהם מופיעים בתעודת הזהות או בדרכון. זה מאוד חשוב שהם יהיו זהים, כי ביום הבחינה, הבוחן שלכם יבחון התאמה מוחלטת של הפרטים האלה, ואם לא תהיה התאמה בשם הפרטי או בשם המשפחה, לא תוכלו להיבחן. טיפ חשוב, אחרי שסיימתם להירשם ויש לכם פרופיל פעיל, תוכלו לבקש תוספת קבועה של 30 דקות תחת הפרופיל שלכם. התוספת תאושר אוטומטית, והחל מאותו רגע בכל מבחן שתזמינו, תקבלו אוטומטית תוספת של 30 דקות. אז איך עושים את זה? בואו נראה. הולכים כאן לאזור של Exam Registration, Exam Accommodation, ומבקשים תוספת שנקראת ESL פלוס 30. משמע English Second Language plus 30. התוספת תאושר באופן אוטומטית, כמו שרואים כאן, יהיה לכם תוספת של 30 דקות לכל בחינה שתיקחו. לגבי ההטבות שהזכרתי קודם, בדרך כלל לאחר כל מבחן שתעשו תקבלו הטבה מסוימת. הטבה אחת פופולרית היא 50% הנחה למבחן הבא. את אותו ואוצ'ר תוכלו לראות כאן תחת Benefits. האתר השני שאתם צריכים להירשם אליו הוא Skill Builder. זה אתר הלמידה של AWS. דרך האתר תוכלו לגשת ליותר מ-600 קורסים דיגיטליים, שבעזרתם תוכלו ללמוד מהמומחים שלנו על הענן, וגם תוכלו לגשת לתכנים שיעזרו לכם ללמוד למבחני ההסמכה. בנושא מבחני ההסמכה תוכלו למצוא שאלות לדוגמה, קורסי הכנה למבחן, ומבחנים מלאים רשמיים של AWS. משאבי הלמידה שאני אציג היום ארוזים בסקיל בילדר כקורס דיגיטלי. אז אם עדיין לא נרשמתם, עשו זאת מיד בסוף הסרטון. אז מהי הדרך המומלצת ללמוד למבחני ההסמכה של AWS? לכל מבחני ההסמכה שלנו, אנחנו ממליצים לחלק את הלמידה ל4 שלבים. השלב הראשון הוא היכרות עם מדריך הלמידה וסגנון השאלות במבחן. השלב השני הוא שלב הלמידה העצמית באמצעות קורסים דיגיטליים. השלב השלישי הוא חזרה אחרונה על החומר, ואת זאת תוכלו לעשות באמצעות קורס הכנה למבחן. השלב הרביעי והאחרון הוא שלב הערכת המוכנות לבחינה על ידי ביצוע מבחן מלא ורשמי של AWS. השלב הראשון הוא שלב היכרות עם המדריך לבחינה. המדריך מאוד חשוב להכנה, אני ממליץ להדפיס אותו ולשמור אותו קרוב על שולחן העבודה שלכם לאורך כל הלמידה וההכנה. הוא מכסה ידע כללי על הבחינה, קהל יעד, תוכן הבחינה, סוגי שאלות ונושאים מרכזיים במבחן. קהל היעד. כאן יש העמקה בתיאור קהל היעד, וההמלצה היא חשיפה של 6 חודשים לפחות לטכנולוגיות של AI ו-ML. אם יש לכם יותר, אז יותר טוב. יש המלצה להכיר את הנושאים הבאים. היכרות של שירותי יסוד כמו SageMaker, Lambda, EC2, S3, היכרות עם מודל האחריות המשותף בענן בתחום של אבטחה, היכרות עם IAM כדי לשלוט במי מתחבר לחשבון ואיזה גישה הם מקבלים, להכיר את התשתיות הגלובליות, ריג'נים, availability zone ואתרי Edge, והיכרות עם מודלי תמחור שונים. אם כל מה שאמרתי עכשיו נשמע לכם זר לגמרי, אז אני ממש ממליץ שההסמכה הראשונה שלכם תהיה Cloud Practitioner. תוכלו לחפש פה לינק בווידאו למטה,
אם תרצו לעשות את הסמכת Cloud Practitioner קודם. בואו נעבור על סוגי השאלות. שימו לב שהציגו 3 סוגי שאלות חדשים. נתחיל מהשאלות הקלאסיות. הראשונה, multiple choice. אנחנו קוראים לזה מבחן אמריקאי, שאלה שבה יש רק תשובה אחת נכונה ו3 תשובות לא נכונות. מסיחים. הן נראות בסדר, ישמעו לכם בסדר, אבל זה לא התשובות הנכונות. הסוג השני, multiple responses, גם מככבות במבחנים כבר הרבה זמן. בשאלות האלה יש כמה תשובות נכונות. 2 או יותר. 3 הסוגים הבאים הם חדשים ויופיעו בבחינה החדשה של AI Practitioner. הסוג השלישי, ordering. יש לכם בין 3 ל-5 תשובות שתצטרכו לקבוע את הסדר שלהם כדי להשלים משימה. זו שאלה שמראה הבנה של הנושא וגם של סדר הפעולות. הסוג הרביעי, matching. תקבלו רשימה בין 3 ל-7 פריטים והמשימה שלכם תהיה לצמד בין זוגות שונים של פריטים קשורים. אם חיברתם את כל הזוגות הנכונים, פתרתם את השאלה. הסוג החמישי והאחרון, case study. כאן תקבלו תיאור של תרחיש מסוים, עם 2 שאלות או יותר על התרחיש, כל שאלה שתענו עליה נכון, תקבלו עליה ניקוד בנפרד. יש במבחן גם שאלות שאינן מנוקדות, 15 שאלות כאלה, אלה הן שאלות חדשות ש-AWS בודקת ואוספת עליהן סטטיסטיקה. אם תענו עליהן לא נכון, זה לא ישפיע לרעה על הציון שלכם. אבל אין לכם שום דרך לזהות את השאלות האלה במבחן. אז אתם תענו על כל 65 השאלות כאילו הן שאלות שאתם כן מקבלים עליהן ניקוד. לגבי התוצאות, הניקוד הוא מ-100 עד 1000, ש-1000 זה הציון המושלם, אתם צריכים 700 כדי לעבור. בדרך כלל תוך 48 שעות תקבלו את התוצאה במייל. בואו נעבור על תוכן הבחינה. כל בחינה ב-AWS מכילה רשימה של תחומים עליהם תוכלו להישאל בבחינה. בבחינה הזו יש 5 תחומים. התחום הראשון, יסודות הבינה המלאכותית ולמידת מכונה. התחום השני, יסודות הבינה המלאכותית היוצרת. התחום השלישי, יישומים של מודלים בסיסיים. התחום הרביעי, הנחיות לבינה מלאכותית אחראית. והתחום החמישי, הבטחת תקינה וניהול לפתרונות בינה מלאכותית. לכל התחומים האלה יש העמקה ופירוט של מה אתם צריכים לדעת למבחן בהקשר של אותו התחום. בואו נראה לדוגמה את התחום הראשון ברשימה, יסודות בינה מלאכותית ולמידת מכונה. הכירות עם המושגים הבאים: AI, ML, Neural Networks, Deep Learning, Natural Language, Computer Vision, Training and Inferencing, Bias, Fairness, LLMs, הקווים הדומים וההבדלים בין AI ל-ML ו-Deep Learning, תיאור סוגי Inferencing שונים כגון Batch ו-Real Time, ותיאור סוגי הדאטה השונים המשמשים מודלים כגון Unlabeled, Labeled, Structured, Unstructured, Time Series, תיאור של למידה מפוקחת ולמידה לא מפוקחת ולמידת חיזוק. זה בסדר גמור אם אתם לא מכירים את כל המושגים האלה בשלב הזה, אני אספק חומרי לימוד דיגיטליים שמכסים את כל הנושאים האלה. אם נגלול מטה, תמצאו נספח במדריך. הנספח מכיל רשימה של כל השירותים שנכללים בבחינה. In-Scope Services and Features. השירותים מחולקים לפי קטגוריה, ובסוף המדריך יש רשימה של שירותים שלא כלולים במבחן. זו רשימה שיכולה להקל מאוד על הלמידה, כי תוכלו לרכז מאמצים במקום הנכון. כמו שהזכרתי קודם, אני ממליץ להדפיס את המדריך הזה ולהשתמש בו כצ'קליסט, שאתם אכן מכירים כל שירות. תעברו כאן על הרשימה, וליד כל שירות תוכלו לסמן וי אם אתם מכירים אותו או לא מכירים אותו. אם אתם לא מכירים, זה פער ידע שעליכם להשלים בעצמכם. חלק נוסף בשלב הראשון ללמידה הוא היכרות עם סגנון השאלות במבחן. עבור זה יש לכם גישה בחינם לסט שאלות לתרגול. הסט כולל 20 שאלות שנכתבו על ידי AWS, כל שאלה כוללת משוב מפורט לתשובות ומשאבים מומלצים להעמקת ההבנה. כמו כן תקבלו ציון המפרט את אחוז השאלות שנענו נכון בסך הכל, וגם את מספר השאלות שנענו נכון עבור כל אחד מחמשת התחומים המרכזיים בבחינה. ניתן לחזור על הסט כמה פעמים, בכל פעם שתתחילו את הסט מחדש, סדר השאלות יתחלף ויקבע בצורה רנדומלית. אז סיימנו את השלב הראשון בלמידה, הכרנו לעומק את המדריך לבחינה ועשינו את סט השאלות לתרגול. נעבור עכשיו לשלב השני בהכנה.
השלב השני הוא שלב הלמידה העצמית. תוכלו להירשם לקורסים דיגיטליים שבהם אתם צריכים להשלים פערים בידע ולעיין במסמכים טכניים רלוונטיים ללמידה. בשלב זה אני רוצה להסביר שיש שני מסלולים בסקיל בילדר. האחד מכיל תוכן חינמי למי שלא מנוי, והשני מכיל תוכן נוסף שהוא תוכן בתשלום עבור מנויים. המסלול המורחב כולל מעבדות לתרגול מעשי. מעבדות ותרגול מעשי עוזרים לתהליך הלמידה, אך הן לא חובה, וגם המסלול החינמי הוא מצוין. אם תרצו להירשם לכל קורס בנפרד כי אתם רק צריכים השלמת ידע בכמה נושאים, אז זה אפשרי בשלב השני. אחרת, אם אתם כמוני ורוצים להירשם לכל הקורסים הדיגיטליים הקשורים לבחינה, זמין עבורכם לינק הרשמה אחד פה בראש העמוד בשם Standard Exam Prep Plan. זו תוכנית למידה של 18 שעות שכוללת 12 קורסים דיגיטליים שהאחרון בהם הוא קורס הכנה למבחן. אם יש לכם מנוי לסקיל בילדר, תוכלו להירשם לתוכנית הלמידה המורחבת שאורכה 27 שעות. בשלב השלישי ללמידה תוכלו לגשת לקורס הכנה למבחן. אם נרשמתם לתוכנית הלמידה שהזכרנו קודם, זה יהיה הקורס האחרון בתוכנית. זה קורס באורך של 8 שעות, ומטרתו היא לעזור לכם לבדוק את המוכנות שלכם לבחינה. הקורס הוא קורס וידאו, בו המדריכים יזכירו לכם את המדריך למבחן, יבצעו מעבר על התחומים המרכזיים שאתם אמורים להכיר כבר בשלב הזה, ויציגו שאלות לדוגמה בכל אחד מחמשת התחומים המרכזיים בבחינה. בשלב זה שאתם עושים את הקורס, רשמו לעצמכם בצד כל נושא או שירות שמוזכר ואתם לא ממש זוכרים אותו או לא ממש סגורים עליו. המטרה היא לסיים עם רשימה של פערי ידע שאותם תשלימו בלמידה עצמית. גם בשלב זה יש קורס הכנה מורחב למנויים של 14.5 שעות. המכיל תכנים נוספים כגון מעבדות, כרטיסי זיכרון ושאלות לתרגול. משאב נוסף למנויים הוא חדר בריחה שנקרא AWS Escape Room. זה משחק שלוקח בממוצע 4 שעות להשלים אותו, והבריחה מהחדר הווירטואלי היא על ידי פתרון של שאלות ידע, פאזלים ופתרונות של שאלות ממש כמו בבחינה. גם לגבי התוכן הזה, מאוד נחמד וכיף כהכנה למבחן, אבל לא חובה, גם המסלול החינמי הוא מצוין. אז אחרי שסיימתם את הקורסים הדיגיטליים, אני רוצה להמליץ לכם על משאב למידה נוסף שלא מופיע בתוכנית הקלאסית. מאוד מתאים לשלב הזה של סיום הלמידה. הגישה למשאב הזה היא לגמרי בחינם ואין צורך ברישיון של סקיל בילדר. אז שם היחידה הלימודית הזו הוא Card Clash. Card Clash הוא משחק קלפים וירטואלי תלת ממדי שדרכו תוכלו לחקור ארכיטקטורות של פתרונות Generative AI בצורה מאוד ייחודית. במשחק אתם תתחרו מול AI בחשיפת ארכיטקטורה של פתרונות אמיתיים מבוססי AI. המשחק מאוד מענה ומלמד, ובמסלול Generative AI תוכלו ללמוד על 15 פתרונות מתוך הארכיטקטורה שלהם. אני ממליץ בחום. בשלב הרביעי אנחנו ממליצים לבחון את המוכנות שלכם במבחן על ידי ביצוע מבחן מקדים. 65 שאלות ב-90 דקות. המבחן מכיל שאלות באורך מלא, והשאלות כתובות לפי הכללים של AWS. אז זה הכי קרוב לדבר האמיתי. המבחן המקדים יעזור לכם להעריך את המוכנות שלכם לבחינה, וייתן לכם ביטחון עצמי לקראת המבחן. המבחן ייתן לכם משוב מפורט על כל שאלה עם הסברים ולינקים רלוונטיים, תקבלו ציון כולל עבור הבחינה, וגם פילוח של הציון לכל אחד מחמשת התחומים המרכזיים בבחינה, כך שתוכלו לדעת באיזה תחום אתם חזקים יותר ובאיזה פחות. המבחן המקדים הוא תוכן בתשלום וזמין למי שברשותו מנוי לסקיל בילדר. אני ממליץ על המבחן בחום כי הוא מאוד עוזר בהכנה, אז איך בכל זאת אפשר לגשת אליו? אני ממליץ קודם כל לצרוך את כל משאבי הלימוד החינמיים שיש לכם גישה אליהם. בסוף הלימוד, שאתם כבר רוצים לתרגם מבחנים לדוגמה, תוכלו להירשם למסלול החודשי שעולה $29 בחודש. אז דיברנו על הבחינה ואיך אתם יכולים ללמוד אליה. כל המשאבים שחלקתי איתכם מופיעים כאן למטה מתחת לסרטון. אז אם אהבתם את הסרטון, תנו לנו לייק. שתעברו את הבחינה, תכתבו לנו כאן למטה מה היה משאב הלמידה שהכי עזר לכם ללמוד. ואם עוד לא נרשמתם לערוץ, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא.